סך הכל ראינו פה משחק חלש מאוד. בעצם כמעט לא ראינו שום מצב הפקעה משתי הקבוצות. אבל אתה יודע שאתה בתקופה לא טובה, אז אתה מכל רבע מצב סופק שער. והשוער שלנו היום קלי אפילו לא נפל פעם אחת. וסך הכל, הקבוצה בתקופה לא טובה. אנחנו, קשה לנו מאוד להתמודד עם כל האלתורים שאני נאלץ לעשות בהרכב מדי שבוע. שחקנים, הרבה מאוד שחקנים אצלנו, אתם יודעים בדיוק מה עברנו. והקבוצה פשוט לא מסוגלת להתמודד עם זה, וזה קשה לה מאוד להתמודד. ואין ספק, הפועל באר שבע נחלשה. הפציעות והדברים המוזרים שאנחנו עוברים השנה גרמו לנו בתקופה האחרונה, מאז הפציעה של ליאור אסולין, נחלשנו מאוד. ואנחנו נצטרך להתחזק, לשלס מותניים ולצאת לדרך חדשה. הדבר הכי קל זה להרים ידיים ולהגיד זה לא תקופה טובה וזה לא הולך. למזלנו צברנו 26 נקודות שנותן לנו טיפה אוויר בחשיבה למטה. אבל היום הפועל באר שבע צריכה להסתכל לכל הכיוונים, גם למטה, ואני לא מתבייש להגיד את זה. פשוט היום במצב של הקבוצה, בעקבות החוסרים שיש לנו, אנחנו קבוצה בבעיה. אבל אמרתי שוב, להתלונן ולקטר לא יעזור, לא יביא לנו שום דבר. נצטרך, אמרתי, לעבוד קשה, ושהפצועים יחזרו כמה שיותר מהר, ונוכל לחזור להרכב יותר יציב. כי כל שבוע אתם רואים, אני מחליף הרכבים, מאלתר, פה בלם, פה מגן, דברים שבכדורגל אתם יודעים, אלה דברים לא פשוטים. אבל זה המצב, אתם יודעים, זה מצד אחד עובדות, ואני לא אוהב לתרץ, אבל אלה העובדות, ואנחנו צריכים להתמודד עם זה. זה לא יעזור לנו כל הדברים מהצד. וזהו, ונמשיך הלאה, נתמודד עם זה ונצא לדרך חדשה. השחרורים הם מאילוצים, שליאור אסולין נפצע, נוצרה לנו בעיה קשה מאוד בחלק הקדמי, והבנתי שאני חייב להביא חלוץ. וברגע שאתה צריך להביא חלוץ זר, אתה חייב לשחרר מישהו. אז הייתי צריך לשחרר את גלרסה. זה לא שרציתי לשחרר אותו. אני כל הזמן, הרי הבאתי אותו כי הייתה בעיה בעמדת המגן הימני, הבאתי אותו. אבל אז נפצע, וברגע שנפצע ליאור, אתה חייב להביא חלוץ. ברגע שאתה מביא חלוץ, אתה חייב לשחרר מישהו. אי אפשר לשחק שבעה זרים. יש חמישה זרים, וצריך לשחרר מישהו. וגם עם פרגל, לא רציתי לשחרר אותו. זאת חלק מהעסקה. פרגל צריך לבוא להפועל רמת גן. גם את פרגל לא רציתי לשחרר. מה, אתם חושבים שרציתי לשחרר את פרגל? אבל יש אילוצים, יש סיטואציות, צריך להתמודד איתם. אנחנו לא נהנים מהסיטואציה, אנחנו לא באים ורוצים לשחרר, אומרים, גיא שחרר, לא שחררתי אף אחד. גלרזה ופרגל זה מסיטואציה, זה לא מרצון שלי. זה מסיטואציה קיימת בקבוצה, בגלל הבעיות, בגלל הפציעות, בגלל הדברים המטורפים האלה שאנחנו עוברים השנה. אנחנו צריכים לעשות טלטורים, לאלתר כל הזמן. ברור שהקבוצה צריכה להתחזק, אבל לבוא ולהגיד, בוא נתחזק, רק בשביל להגיד, התחזקנו, אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים להביא שחקנים שמתאימים לקבוצה, מתאימים לנו בשביל לחזק אותנו. אנחנו חייבים להתחזק, זה ברור לכולם. אבל אתה יודע, אתה לא יכול להביא את כל מי שאתה רוצה. אני לא יכול להציע את האצבע, אני רוצה את זה מביתר, את זה ממכבי חיפה, את זה מהפועל תל אביב. אתה לא יכול להביא את מי שאתה רוצה. ולהביא לפה שחקנים שהם לא יכולים לשדרג אותנו, אני לא אעשה את זה. אבל אנחנו מחפשים יום ולילה, מחפשים שחקנים שיעזרו לנו, מחפשים שחקנים שישדרגו אותנו, מחפשים להתמודד עם הסגל הקצר שיש לנו, שנוצרה הסיטואציה הזאת בגלל כל מה שעברנו, וצריך להתמודד עם זה. אני אומר שוב, הכי קל בעולם זה להרים ידיים ולהגיד זה לא טוב, קשה. אבל אנחנו לא ככה חונכתי. הקבוצה היום, הנה אני בתדריך לפני המשחק, הראיתי לשחקנים את הטבלה, אמרתי יש שתי ברירות, או שאנחנו הולכים למעלה או שהולכים למטה. הפועל באר שבע צריכה להסתכל לכל הכיוונים. גם אני אומר למטה, לחלק התחתון. גם לחלק התחתון, הוא סך הכל 8 נקודות מהחלק התחתון. נכון, אנחנו 3 נקודות ממקום רביעי, ואנחנו 8 נקודות, זה כלום בליגה כזאת של 3 נקודות. זה שום דבר. צריכים להיזהר, וצריכים להיזהר מליפול למטה. אני אמרתי שאנחנו משחקים כדורגל רע. אבל יש לזה גם סיבות. זה לא, הרי לפני שהיו כל הפציעות, ושהיה ליאור, ושהיה זה, שחקנו כדורגל, כל משחק שהיינו משחקים פה, גם נגד מכבי, גם היינו מגיעים ל6-7 מצבים במשחק. אנחנו לא מגיעים למצבים. אבל זה היה קיים. זה לא שלא שחקנו כדורגל. שחקנו כדורגל טוב, הגענו להמון מצבים, כבשנו מקום שלישי בהפקעת שערים בליגה. הרי זה עובדה, נכון? אז מה, אנחנו מקום שלישי בליגה סתם, כי לא שחקנו כדורגל? שחקנו כדורגל, עשינו דברים יפים. אבל היום יש מצב שאנחנו לא יכולים להתמודד עם החוסרים האלה. אתם צריכים להבין. אני יודע שאתם לא רוצים להבין. יש לכם אולי אינטרס גם לא להבין. אבל אני אומר שיש סיבות
אני לא מקל בזה, ואני אומר, אנחנו היום נראים רע, רע מאוד, ואני אחראי לזה. אני המאמן, אני האיש הראשי בצוות המקצועי, אני אחראי לכל מה שקורה פה בצוות המקצועי. אני אחראי לזה שאנחנו לא משחקים טוב. אבל ישנם סיבות. זה לא סתם מהאוויר. אם היינו משחקים עם הסגל הזה מתחילת השנה, והיינו נראים ככה, אתה יודעים מה? הייתי הולך הביתה. הייתי מתפטר. אני, יש לי כבוד עצמי. אני הלכתי, אני לא נשאר, אני לא מחזיק את התפקיד שלי בכוח. אני הייתי חושב שאני הבעיה, הייתי הולך מפה.